בני זוג שתלתנים, אילן טל. יאללה. אז קודם כל יש המון באמת סיבות לבני זוג שתלתנים ותלותיים וכולי, ובחרנו שלושה מקרים כדי להסביר ככה לאנשים בבית חלק מהמקרים, איך זה נראה ואיך זה קורה. אוקיי. אז טייפקאסט ראשון, סוג ראשון של אנשים, זה כשאחד מבני הזוג הוא יותר אובססיבי. דיברנו על אובססיות ומיליון פעמים, אבל נכון. שבן זוג הוא אובססיבי, הרבה פעמים יש לו דרך מסוימת שהוא צריך לעשות את הדברים. בשביל עצמו, הוא מאוד עסוק בשליטה. אז בשליטה הזאת הוא עסוק בזה שהדברים יהיו מסודרים במקום, או יהיו נקיים, או הנעליים יהיו במקום, או כל מיני דברים כאלה טכניים הרבה פעמים. אוקיי. זה בכלל לא קשור לבן זוג, זה שלא עם עצמו. הרבה פעמים אנחנו חושבים שהם צריכים שליטה בחיים בכלל, אז הם מסדרים להם את העולם החיצוני כדי שירגישו גם מסודרים מבפנים. אז הבן זוג, כאילו, מצפה מבן הזוג שיהיה מותאם אליו, שיעשה... כאילו, לא מבין למה הבן זוג זורק את הנעליים במקום אחר, או לא מנקה, או מתנהג אחרת. כי בעיניו של הבן זוג האובססיבי, ככה זה צריך להיות, בדיוק בצורה הזאת. זה גם, גם לגבי הזוגיות שלהם? כן, איך הדברים זהו. צריכים אני להיות? אני נותן דוגמאות קונקרטיות, אבל הרבה פעמים הדוגמאות האמיתיות הן רגשיות. איך צריך לדבר, ומה צריך לומר, ובדיוק מתי צריך לומר את זה. אז זה באמת הרבה יותר מורכב, והם כועסים, הם לא מבינים למה הבן הזוג לא אומר את זה, כשבן הזוג יש בכלל הבנה אחרת לגבי איך זוגיות צריכה okay. להיראות. אז זאת אפשרות ראשונה. כן. Okay. אפשרות שנייה, אפשרות מידל כזאת. כשבן הזוג נרקסיסט, אני טיפה ארחיב מה זה אדם נרקסיסט. אנחנו תמיד חושבים, זה אדם שנורא מרגיש חזק ומאדיר את עצמו, אבל התכונה אחרת משמעותית זה שהוא פחות יכול לראות את הצרכים של הזולת. הוא פחות עסוק באחר, הוא פחות יכול לראות את הצרכים של האחר, הוא מאוד עסוק בצרכים של עצמו. הוא צריך שיתנהגו אליו ככה, שיתנו לו עידוד, שיגידו שהוא חכם ויפה וכולי, ובעצם זה לא שהוא משתלטן כלפי השני, הוא פשוט פחות רואה אותו. אז הוא פחות... מתייחס לצרכים שלו. הוא מצפה ממנו שיתייחס לצרכים של הנרקסיסט, ולא מבין למה הוא לא עושה את זה. שזה בדרך כלל גם סתם מהרה קטנה, זה בא מחולשה ולא מחוזק. כן, בוודאי. הרבה פעמים אנשים נרקסיסטים, ממתחת יושב דווקא ביטחון עצמי נמוך יותר, אבל אני לא מסתדר איתו, אז כלפי חוץ אני עושה דברים אחרים. והטייפקאסט השלישי, שהוא יותר בעייתי מבחינתי, לקחתי קצת את הנקודת קיצון, זה אנשים שנהנים מלשלוט באנשים אחרים. זאת אומרת... סתם בשביל הפן? ופה הבעייתיות, זה יוצר להם סוג של הנאה בזה שהם שולטים, לפעמים קצת משפילים, כל מיני דברים כאלה שקשורים ככה למקומות יותר בעייתיים לפעמים בתוך הרגש והנפש שלנו. מה שחשוב לי עוד להגיד, שלכל סיר יש מכסה, זאת אומרת, לכל בן אדם שהוא מהטייפקאסטים שעכשיו אמרנו, יש גם את הבן זוג שבחר אותו. זה לא סתם. למשל, מי בוחר את הנניח בת זוג האובססיבית? יבחר אותה גבר שמרגיש שהוא צריך סדר בחיים, אבל הוא לא מצליח לעשות את הסדר בעצמו. אז הוא ייקח את האישה שתסדר לו. אז הרבה פעמים היא גם מסדרת לו באמת את כל העולם ואת כל החיים, אבל גם... משתלטת קצת עליו, ופה מתחיל החיכוך, כי הוא רוצה מצד אחד שתסדר. ומצד שני, הוא לא מוכן לתת לה את הכל, או מרגיש נוח עם זה. אוקיי. מי הולך לבן זוג נרקסיסט, או בת זוג נרקסיסטית? בדרך כלל מי שבעצמו גם יותר מכונס בעצמו, או שהוא מכונס בעצמו והוא פחות צריך קשר עם אנשים אחרים, או שהוא נרקסיסט בעצמו. הוא גם לא רואה את השני. יש לנו פה חגיגה לפעמים. או... ומי שהולך לבן זוג שתלטן שקצת נהנה מזה, או לפעמים אפילו מתעלל, זה בן או בת זוג תלותיים. שיש להם צורך במישהו שבאמת ייקח אותם, ישתלט להם על החיים ויעשה בשבילם כל מה שהם צריכים. בהזדמנות זו פחות אכפת להם, או אכפת להם, אבל... יש מה לעשות בכל המקרים האלה, עכשיו שאנחנו יודעים. הסתכלת ישר עליי, אהבתי את זה. גם הנרקיסיסטי וגם האובססיבי. אהבתי. Too late. כן. היום אנחנו לא מדברים על פרנויה, אנחנו מדברים רק... אני עונה לכל הקטגוריות, זה נוח לי. פשוט אפתח פה את הספר של הפסיכיאטריה. כן. יש מה לעשות. ניקח את הדוגמה הכי פשוטה, שזה, נגיד איך אובססיבית וגבר. סתם, זה יכול להיות הפוך, אובססיבי ואישה. יש מה לעשות. קודם כל, אני חושב שאנחנו צריכים להבין עם עצמנו למה בחרנו בזוגיות הזאת. זה דבר אחד. דבר שני, לא לצפות שאנחנו נעשה איזה משהו דרמטי והבן אדם משתנה מקצה לקצה. ברור. כן להביא אותו קצת להבין, לחלוק איתו את החרדה שלו או את הקשיים שלו, כשחולקים את זה בתוך הזוגיות,
יותר טוב. ודבר שלישי, אם יש בעיה וכולי, לקחת אותו למטפל ולעזור לו לעבור איזשהו שינוי, אבל לא ללכת, לא לשלוח אותו לבד, לך אתה עם הבעיה שלך, ללכת שני בני הזוג, להסביר, לנסות להבין איך בני הזוג עוזרים אחד לשני, וככה לצלוח את זה יותר טוב. גם לא תמיד על בני הזוג שאנחנו בוחרים מתאימים לנו, אנחנו לפעמים... מה, למה אתה מחייך? לא, כאילו, מתאמים. אין אופציה גם רביעית של אנחנו בוחרים משהו שאולי יעשה לנו תיקון, אבל זה לא באמת התיקון, זה עושה לנו הפוך, אז עדיף לעזוב שם ולמצוא את הבן זוג הנכון? הרבה פעמים אנשים מגיעים באמת שיש איום מצד בן הזוג שתכף הזוגיות תיגמר. כן, לפעמים אנחנו בוחרים, בעיקר שאנחנו עושים בחירות בגיל מאוד צעיר, אנחנו בוחרים לפעמים משהו שאחרי 20 שנה נראה לנו לא מתאים, שהוא בא ממקום רגשי עמוק, וכבר התבגרנו וזה נראה אחרת. יפה. אז לפעמים צריך לפרק. טוב, אז אנחנו אוהבים, לכו למטפל. זאת המסקנה הסופית אם גיליתם שאתם או בני הזוג שלכם יותר מדי שתלטנים, אובססיביים או... וכו'. נרציסטים. בת...